מוריי ורבותיי, אנחנו נלמד בקצרה סגולה נפלאה לפרנסה, והיא אמירת פרשת המן, זאת אומרת הפרשה של המן שיורד במדבר. המקור לומר את פרשת המן הוא מופיע בשולחן ערוך. שולחן ערוך מביא את זה בסימן א', בסימן הראשון של השולחן ערוך. אז כותב השולחן ערוך שטוב, נקרא לכם את הלשון שלו, טוב לומר פרשת העקדה ופרשת המן. למה פרשת המן? כי זו פרשה שיש לה, אדם יודע שמה שהוא רואה, חיטה צומחת מן האדמה, עגבנייה, מלפפון, בננות, תפוזים וכו', זה בדבר השם שמיים נעשו. רוח פיו כל צבעם, זה דבר השם. איך לומדים את זה מפרשת המן? המן, כתוב שהיה דק מחוספס, דק ככפור על הארץ. כמה זה כפור? ראיתם פעם כפור? אתה יכול לתפוס לכפור? תנסה לקחת את הכפור ביד שלך, כמה יהיה לך? כלום. אפס. אז כותב הארי, רבנו הארי ז"ל, זה משהו רוחני. המן זה... לכן שאלו, מן הוא? מה זה מן הוא? מה הוא? מה יש פה? אין פה כלום. אתה רוצה שאני אוכל את מה שיש פה? נראה כאילו אין כלום. אבל, היו לוקחים את הדבר הזה שכמעט אין לו ממשות חומרית, לוקחים אותו, מביאים אותו לאוהב, נהיה עומר. כמה זה עומר? עשירית האפה. כמה זה עשירית האפה? 2.4 קילו בערך. כמה אדם יכול לאכול? מישהו יכול לאכול 2.4 קילו? תנסו. לאדם, לכל אדם. לכל אדם 2.4 קילו. מי מסוגל לאכול אוכל כזה? יום שלם. יום שלם, נו. ביום שלם תאכל 2.4 קילו. זה, מי יכול? זה, אלא מה הקדוש ברוך הוא נותן? 5 חלות. חלב ממוצע 500 גרם, 5 חלות, מי יכול לאכול ביום שלום? ילד, אישה, ילדה, כולם, כל אחד קיבל בשפע. למה? הקדוש ברוך הוא אוהב את הבנים שלו, נתן להם בשפע, כמו שאברהם נתן למלאכים שבאו אליו, נתן להם בשפע, נכון? כל אחד יצא עם שק מלא כיכרות, כך גם הקדוש ברוך הוא של עם ישראל, בשפע. לקחת מעט מן המעט, קיבלת הרבה. למה זה? להודיעך, כי לא על הלחם לבדו יחי אדם, כי הכל מוצא פי השם יחי אדם. איך אדם לומד את זה? במשך 40 שנה. 40 שנה הם כל יום רואים דבר אפסי, מינימלי, אם יש לך אותו, יש לך כמות. אין לך אותו, אין לך את הכמות. זאת אומרת שכל הנפח הגדול, שאתה רואה של הלחם זה, מה מחיה בו אותו מוצא פי השם שנמצא בתוכו? וזה צריך לזכור. איפה נמצא מוצא פי השם? אומר רבנו הארי ז"ל, בתוך הלחם, בתוך התפוח, בתוך העגבנייה, בתוך היין שאתה עושה, בתוך כוס מים שאתה שותה, יש מוצא פי השם שמחיה אותך. אז לא על המים לבדם יחיה אדם, אלא למים ובתוכה מוצא פי השם, הוא מחיה. אם תאכל את המים בלי מוצא פי השם, לא אכלת כלום. יהיה לך רק את מוצא פי השם בלי המים? תחיה או תחיה? תחיה, זה מה שקרה למשה רבנו במדבר, בהר, 40 יום ו-40 לילה. לחם לא אכלתי, ומים לא שתיתי. איך חי 40 יום? כי מוצא פי השם מחיה אותו. כן? אנחנו לא מדרגת משה, אבל אדם צריך בכל ברכה לכוון, שהוא אוכל את הלחם, מכוון על מוצא פי השם שבתוכו. לכן כתוב, צדיק אוכל לשובע נפשו, לא גופו, כי הנפש חי ממוצא פי השם, אבל בטן רשעים תחסר.
למה? כי הוא לא מסתכל על מוצא פי השם, הוא מסתכל על הכמות. על הכמות, הוא תמיד, הוא אף פעם לא שבע, כי מה שמסביע זה לא הכמות, זה לא החיצוניות, אלא זה המוצא פי השם שבתוכו. לכן כתוב, טוב פת חרבה ושלווה בה, מבית מלא זבחי ריב. תגיד, איך יכול להיות? פת חרבה זה חרב, זה יבא, זה אין בו כלום, לא מרגרינה ולא חמאה ולא קוטל, כלום, יבש. ובית מלא זבחי ריב לא מסביע. אומר, לא. כי בת פת חרבה ושלווה בה, יש בה ברכת השם. אין הברכה שרויה, אלא, לא זה התכוונתי, אלא הברכה היא, אין כלי מחזיק ברכה על השלום. אז לעומת הריב, שם, אין שם כלי מחזיק ברכה, אז בית מלא זבחי ריב, אדם לא זוכה להגיע למוצא פי השם שנמצא בתוך ה... אבל מוצא פי השם הוא העיקר, הוא הכי נסתר. לכן, שהמן היה, המן היה מכוסה, מלמטה ומלמעלה. לכן אנחנו בשבת, שהיא מקור הברכה, אנחנו אוכלים את הלחם בחינת מן, לכן אנחנו מכסים אותו. כי אין הברכה שרויה, אלא בדבר הסימוי מן העין. אני אומר את הדברים האלה, כדי להבין שאדם כל פעם שהוא אוכל, התכוון, אני אספר לכם סיפור, יש איזה חבר, עשיר מאוד. לפי דעתי, במשך ימי חייו, תרם למעלה מ-100 מיליון דולר. תרם, רק התרומות שלו. עשיר. הוא אמר לי פעם, אני מאיפה יש לי? איך זכיתי? זה הכל מן. מה? הוא מסתכל על החיים בחינת מן. הוא אומר, הכל זה מוצא פי השם. ככה הוא חי. אמר לי את זה כמה פעמים. ולכן, אם אדם רוצה להיות שפע הקדוש ברוך הוא, יקרא את פרשת המן. כשקורא אדם את פרשת המן, אז הוא זוכר. מה מחיה? לא העטיפה, לא הניילון, לא הצלופן, לא האריזה, אפילו לא הלחם, כי זה כמו האריזה. מה שמחיה זה מוצא פי השם, אם אתה מכוון אליו, אתה מתחיה, מתקיים בך, צדיק אוכל לסוב הנפשו, יהי רצון תקיים בכם, ובני בתיכם עד עולם, שפע, ברכה, פרנסה, ברוחניות ובגשמיות, אמן ואמן.